תראו, אני אדבר בצורה הרבה יותר משמעותית ונואנסית, על איך באמת נראות השקעות של חברות, איפה באמת הפטנטים האלה יהיו mutual exclusive רמז, זה לא יהיה בתעשייה שספציפית לחברה הזו, יש מונופול גדול בתעשייה עליה, כל מיני דברים, אני גם אדבר על למה אנחנו מקבלים משמעותית פחות השקעה בחברות קטנות, רק דבר קטן משמעותי, שימו לב שהרוב המכריע של חברות קטנות שכאילו מרוויחות בסופו של דבר, ולמה שאתה aim to achieve, במיוחד בתעשייה כמו טכנולוגיה או משהו כזה, זה לא להיות הפייסבוק הבא בעצמך, אלא זה שפייסבוק או מייקרוסופט גוגל יקנו אותך בסופו של דבר, וזה חשוב מאוד ל-characterization debate. לפני שאני מגיע לטיעון, רק ריבת על הרחק של המונופול, תראו, אחד, באמת התיאור שלה של כאילו, אני, יש לי מונופול, ואז כי אני, למרות שיש הרבה דרכים שונות להגיע, אני כאילו רושם פטנט על כל הדרכים האפשריות להגיע לבדיוק אותו דבר, כאילו זה באמת מופרך, אנחנו רואים בסטטוס קוו שזה לא באמת מה שקורה, אין לי מונופול על כל תרופת סרטן כליה שאפשרי, אין לי מונופול על כל דרך ליצור אלגוריתם חיפוש, או כל דרך להגיע לפינגר פרינט סקנר, נו באמת. שתיים, היא אומרת, גם כמה מונופולים כבר חושבת שיש לחברה אחת ספציפית, גם חברה עצומה כמו טבע, הצליחו להשיג למונופול אחד, כי קשה להשיג מונופולים, ולכן בכל מקרה הם פשוט ישמרו את הפטנטים הספציפיים שיש להם עליהם מונופול. לא. טוב, בואו נתקדם. אחד, איך מייקרוסופט עובדים ואיך החברות האלה עובדות? שימו, הרוב המכריע של ההשקעות שלהם, זה לא אני משקיע בדבר אחד ספציפי שכבר יש לי שיטה גדולה עליו, זה אני שרייט, יש לי שליטה גדולה בתחום מאוד ספציפי שנותן לי המון המון רווחים, ואז אני מנסה כמה שיותר להתרחב. אני משקיע וחוקר בהמון המון תחומים ניסיוניים, אני קונה כמה שיותר סטארט-אפים וחברות קטנות, ואני מקווה שחלק מהם יצליחו. ששימו לב שהשיטה הזו ספציפית בנויה על הקונספט של כמה אני קונה מלכתחילה. למה? כי על הרוב המכריע שלהם אני אפסיד, ולכן אני צריך שהסיכוי שאני אשיג אחת שמצליחה מאוד והרווח שאני מקבל עליהם יהיה גדול מכמות ההפסדים של כל החברות האחרות שפשוט הפסידו מכמות נמוכה. עכשיו למה, כמה סיבות למה זה יורד משמעותית? אחד, כי זה איפה שבאמת הפטנטים יהיו mutually exclusive, כי זה הכי expandable לחברה, הם לא רוצים להוריד איפה שיש להם כבר רווח מאוד מאוד גדול והם כבר מתחרים עם LG וכל אלה, גם בגלל הטיות טווח קצר, גם בגלל שזה באמת תחום ניסיוני ולכן הסיכוי הגבוה בדרך שהם הפסידו, גם כי רוב הרווח שלהם בכל זאת מגיע מהתעשיות האלה וכו וכו. שתיים, זה ירד במיוחד בתחומים יותר ניסיוניים שיש לנו פחות ידע בהם. אחד, כי כמובן זה הרבה יותר ריסקי. שתיים, כי בתחומים יותר ניסיוניים עצם המחקר דורש הרבה פעמים פטנטים, שיטות מחקר חדשות, דרכים כל מיני שונות, רק כדי שאני אוכל להגיע אי פעם לאיזשהו משהו שמתפקד בשוק, ולכן היכולת שלי להשקיע בדברים כאלה הרבה יותר נמוכה, כי הם דורשים הרבה יותר פטנטים פר כאילו השקעה שהיא יחסית ריסקית בעצמה, לא תודה. ושלוש, בגלל כל זה גם קשה מאוד לדעת מראש כמה פטנטים אני אצטרך, ולכן ככל שאני קרוב יותר למכסה, ככה פחות סביר שאני אשקיע בתחום הזה. שלוש, שימו לב, זה לא רק, הרבה מהסיבות שהם קונים חברות וקונים פטנטים לעצמם, זה כדי למנוע, גם אם הם לא רוצים להשקיע מאוד בתחום עצמם, הם רוצים למנוע מחברות אחרות להגיע לתחום חדש או לשבור אותה בתחום שלהם. זה אנחנו מקווים שיגיע מאופ. מה אנחנו חושבים שסביר שיקרה עכשיו? בעולם שלנו הכי קל זה לקנות את החברה, לקבל את הפטנט לעצמי, אולי להשקיע טיפה במחקר, במיוחד אם אני רואה שהתחום הזה יותר מתקדם משציפיתי, ואז יש למייקרוסופט איזשהו vested interest בלהשאיר את הפטנט לעצמם. אבל אני עדיין צריך להילחם בתחרויות, למרות שאין לי את היכולות לעשות פטנטים. אז מה אני אעשה עכשיו כדי למנוע תחרות? אני אלחץ הרבה יותר על משקיעים פשוט להפסיק להשקיע בחברות האלה ולעזוב אותם. אני אקנה את החברות האלה ואז אני דזולב דם ואפרק אותם, כי אני עדיין לא יכול להרשות לעצמי שמישהו יהיה מונופול בתעשייה שאני לא נמצא בה. אני אשתמש בכל השיטות שהן הרבה יותר גרועות, כי הן פשוט לא, הן הורגות את כל החדשנות לחלוטין, במקום זה שיש לנו פטנט בכיס שאנחנו כזה משקיעים בו על אש קטנה, ואם אנחנו רואים שהתחום מתקדם, אז אנחנו משקיעים בו הרבה הרבה יותר. שימו לב שכל הדברים האלה אומרים שיש לנו משמעותית פחות חדשנות, ספציפית בתחומים חדשים. אנחנו חושבים שזה ממש ממש בעייתי, כי בתחומים שכבר קיימים, אולי נקבל מחירים טיפה יותר טובים, כי אין כמעט שום תחום שבהם באמת יש מונופול מוחלט, וגם אם יש מונופול מוחלט, אז לא יעזבו את הפטנט עליו, או שאני אקבל טיפה יותר שיפורים קטנים כזה, הפינגר פרינט סקנר טיפה יותר טוב. בתחומים האלה, זה משהו ש... אלה הדברים שיכולים להיות הדבר הגדול הבא. אלה הדברים שמובילים את כאילו, יובילו את השוק בעוד 20 שנה, אבל היכולת של חברות להשקיע בהם, בגלל שהם כל כך ריסקי, ובגלל שיש 20 אפשרויות כאלו, ולא ברור לי איפה הם יהיו, היא הרבה יותר מוגבלת. דבר הבא, זה התקדמויות, גם התקדמויות קטנות יורדות משמעותית, לא תודה.
שימו לב שכל זה גם עונה לכל החלק של ההשקעה בחברות קטנות. כי ברגע ש, א', יש הרבה פחות, יש כמות הרבה יותר מוגבלת של חברות קטנות שאני, מייקרוסופט יכולה לקנות, ושתיים, שלמייקרוסופט יש אינטרס אקטיבי להיות הרבה יותר אגרסיבית לחברות קטנות, הסיכוי של השקעה וכמה כסף אני אקבל מכל חברה קטנה שאני אשקיע, והסיכוי לאקזיט פשוט הרבה יותר נמוך, שזה דרך אגב הדרך המרכזית שבה חברות קטנות בכלל משיגות כסף מלכתחילה. טוב, עכשיו, יש לך מחווה? יוראי. חווה. יוראי. טוב, נו. כל מה שאתה אומר, פשוט, יש שיטות אחרות לגמרי שאפשר לקחת. מייקרוסופט פשוט, אם היא לא תוכל לקנות חברות בגלל עודף פטנטים, היא תעשה לייסנסינג של הטכנולוגיה של החברות האלה, וזה מצוין לעולם, שלא יקנו ויבלעו את אותו חברות ענק, אלא פשוט יעשו לייסנסינג של טכנולוגיה, בלי שום הפרה של המושן הזה, וגם חברות אחרות יקנו לזה. טוב, אני לא עד הסוף יודע מה זה אומר, אבל אני מניח שזה, כאילו, אם זה היה טוב כמו פטנטים, זה היה מגן עליהם בצורה כמו פטנטים, הם היו עושים את זה במקום פטנטים. נשמע לי כאילו פשוט פטנטים זה הגנה הרבה יותר טובה בכל מקרה, ולכן זה עדיין קיים. טוב, בוא נדבר על דבר האחרון של התקדמויות קטנות. שימו לב, התקדמויות קטנות גם הן לא פחות חשובות. כלומר, יש לי משהו כרגע שאני משתמש בו, אבל אני רוצה גם לפתח אותו טיפה ולעשות פטנטים קטנים על הפיתוחים הקטנים שאני מוסיף, כי תכלס, הרבה פעמים, לכל אותם חברות טכנולוגיה יש פלוס מינוס אותו מוצר, והתחרות היא על comparative advantage בדברים הקטנים האלו. הבעיה היא שאו שזה דורש מהם, הם חייבים לעשות את זה כדי שיהיה להם את הטלפון הכי טוב בשוק, ואז זה לוקח משמעותית יותר פטנטים ממקומות אחרים כמו התחומים החדשים, או שאני מוותר על זה, שזה אומר שאנחנו מקבלים הרבה פחות פיתוחים קטנים ואת את ההשתפרויות הקטנות האלה בתוך התחומים שכבר יש הרבה צורך בהם בשוק. זה בעייתי, כי הרבה פעמים הטכנולוגיות שאנחנו מגיעים איתם אחרי שהן כבר פורצות שוק הן מאוד מאוד פחות טובות ממה שהן יכולו להיות. הן הרבה פחות נגישות, הן הרבה יותר יקרות לייצור, הן הרבה פחות טובות באופן כללי ממה שהן יכולו להיות, והשיפורים הקטנים האלה שהפטנטים זה בדיוק הדרך שבה אנחנו משפרים את התעשייה ויוצרים לדוגמה טלפונים הרבה הרבה יותר טובים. תראו, בגלל שאנחנו מקבלים הרבה פחות חדשנות והרבה פחות השקעה ספציפית איפה שחשוב, בגלל שיש הרבה פחות כוח לחברות קטנות כי ככה מרוויחים את זה, מכל הסיבות האלה בגדול.